אהלן חברים, שמי רולן ואני לומד קיובייס 10.5 אצל עמית בן עטר, מלחין, מנצח, מפיק מוזיקלי כבר 25 שנים עם רזומה מאוד גדול, ואני מאוד שמח ללמוד אצלו כי חיפשתי את הפרקטיקה ואת התכלס כמובן ללמוד מהבית ולהפיק וליצור, ואני רוצה להגיד לכם שאני בתחילת דרכי ומאוד שמח ללמוד אצלו, ואם אתם מחפשים מקום ללמוד ולהצליח בזמנכם החופשי, הייתי ממליץ לכם בחום לבחור בעמית בן עטר.